באחד מסופי השבוע של ימי החורף הקרים, עופר הצלם ואנוכי הגענו אל התיאטרון העירוני בחיפה והתלווינו לחזרה המתקיימת בו להצגה אדיפלית. הצגה זו מעולד במסגרת פרויקט במניה, אשר מטרתו עידוד תרבות מקומית, אומנים ויוצרים צעירים. וכעת, גבירותיי ורבותיי, אבא וניתן לשחקנים את הבמה. אז בוא נעבור על כיסי, על הסדר של אמא של נעמה. כיסי אלי. זה חבר? ככה נראה. אויב! אויב! אני מכירה אותך, אני מכירה אותך, זה האור ששורם לנו מתחת לבית עם הסבובים שמלקקים לו את העיניים. אני רואה אותך מתחת לבית שלנו. אלוהים העמוק, אלוהים הנץ, לא סתם ברא לי עיניים ברמה חבריי. את יודעת איך הוא מסתכל עליי למטה, הדוחה? תורד את העיניים שלך ממני! תורד את העיניים שלך ממני! תורד את העיניים! זה בתורה! המחזה הזה, אדיפלית, שכתב ג'ייסון דנינו הולט וגם ביים אותו, זה מחזה מקורי. זה סיפור שכל העולם שלו מושפע מאוד מהבמאי הספרדי פדרו אלמודובר, במאי קולנוע. הכל מאוד צבעוני, הכל מאוד אקצנטרי, מאוד מתעסק בעניינים של מגדר ומיניות, וברמת העלילה זה מושפע מאוד מהמבנה העלילתי שיכתיב סופוקלס באדיפוס המלך, רק שאנחנו קצת הופכים לו את הצורה כמו שהופכים גרב. אנחנו, כן, זה אמנות פוסט-מודרנית לחלוטין. קדימה! עשה זאת! נורא חזק מכל יום. אני פה ישבתי בשקט וראיתי, תשמע, כל תמונה שנייה קונפליקט, משהו קורה פה. כאילו סכינים, דברים, מה קרה שם במשפחה הזו? מה לא קרה במשפחה הזו? זאת אומרת, אתם צריכים לראות את ההצגה ולהבין, משפחה שהמון קורה בה. מוציאה את שני הכיסאות. כיסאות מתי? אחרי איף, כאילו לפני איף. סבבה, אז קיצר אנחנו עם כיסא אחד בלבד על הבמה, אז בואו נוציא את השניים האחרים. לשם. חמש. ארבע, להתראות אלברטו, החיים שלך באמת היו חשוכים יתר על המידה, גם את לצפוע, את עושה... אתה יודע כמה פעמים אני ראיתי את אבא שלי עומד מחוץ לדלת שלה ושומע אותה, שומעת את אותם משפטים של אבא שלך מהטלוויזיה, פלננה פור פבור, פלננה פור פבור, פלננה. אם אבא שלי היה יודע לבכות, הבית שלנו היה טובע כבר מזמן. סך הכל באנו לעשות כיף, ונראה לי די רואים את זה. דמויות משוגעות, יש אפשרות לנו כשחקנים לגלם יותר מדמות אחת בהצגה, שזה גם מאוד כיף. ובסך הכל העבודה הייתה יצירה עם במאי, ככה הבאנו לו השראה לאורך כל התהליך, והוא כתב וביים מה שעלה לו, ג'ייסון דנינו הולט כמובן. כמה זמן ההצגה הזו רצה? עלינו עם ההצגה הזאת באוגוסט האחרון, ועד עכשיו היא רצה בתל אביב. בהתחלה רצנו בצוותא, עכשיו אנחנו באולם, אולם שנקרא נחמני, ברחוב נחמני, אולם של הקאמרי, אולם נחמד מאוד, וקראו לנו לפה, ופעם ראשונה אנחנו בחוץ. הערב בבמניה, אנחנו החלטנו לאתגר את הקהל החיפאי ולראות כמה באמת אנחנו על המפה. שתי הצגות, קהל פולי בוקט, אנשים בתחילת השבוע כבר רצו לקנות כרטיסים והכל נגמר, אני כל כך גאה.
והמון אנשים שאין להם כרטיסים עדיין באו לכאן ליהנות, כי מה שקורה משמונה וחצי עד תשע וחצי, גם יש אמנים מקומיים, מוזיקאים, רקדנים, כל מיני חבר'ה מתחומי התרבות השונים. ממש מעניין, רואים אנשים, אנשים יוצאים מהבתים, וכיף לראות הצגות. ופעם את בביתנו, ופעם את בתיאטרון חיפה. בכל מקום, אם זה הדר, זה פורח, זה מה שקורה פה בשכונה הזאת. שפתאום, זה המוקד בילוי, ככה זה אמור להיות. השכונה הזאת היא שכונה מדהימה, האולמות פה מדהימים, החבר'ה פה איכותיים, ותראה כמה כיף. תראה כמה כיף. נפלא, נפלא. הרעיון, שוב, הוא לקחת את כל האנסמבלים וכל ההצגות העצמאיות ולתת להם את הבמה שמגיעה להם. זה חבר'ה מוכשרים. אתם יכולים לראות קטעים, הם מוכשרים. העלילה מעניינת. מי מממן את כל הדבר הזה? זה לא כרטיסים שמממנים את הפרויקט, זה מתנס הדר, הקהילה, רשות הצעירים ומרכז הצעירים, ותודה רבה להם. וזה כל כך חשוב לעודד את האמנים המקומיים ואת התרבות ולגרום לאנשים לצאת מהבית ולחייך סוף שבוע במקום עוד איזה פאב. קהל נכבד ברגע זה מתחיל סיפור המחזה, וזה הרגע לגלות את הנפשות הפועלות. כלומר מה שמו של כל שחקן ולמה הוא מופיע כאן, אבל ברמז רק קורטו ואין תוספת בוקר טוב.